אתכם עם כל מי שפה בכל אופן, ומחכה להיות בסטודיו. אז לקחת כרית ביד. יופי. מרימה למעלה. לוקחת הרבה אוויר, שאיפה, ומעבירה הצידה. מרכז למעלה, וצד. מרכז למעלה, וצד. מרכז למעלה, וצד. נשארת על הצד, מותחת את הגוף הצידה, תוך כדי אני אכניס עוד בנוץ, רק שישימו בשתי. רגל הצידה, הצד שהלכתי אליו, הרגל הצידה, רוצה לעלות ולרדת. מרימה, מורידה. שאיפה לשאיפה. 3, 4, 5, 6, 7, 8, מרכז, עוברת לצד השני, מתיחה, ולוקחת שוב. הטיה, רגל עולה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ומרכז. לוקחת את הכרית קדימה, ממש מחזיקה, מיישר את הגב, רגל שמאל קדימה, פלקס חזק. הרגל עולה, למעלה, וחזרה. אפשר בישיבה, בשביל יכולה במידה. למעלה, להוריד. שאיפה לשאיפה. 3, 4, 5, 6, 7, נשארת. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מורידה את הרגל קדימה, לנץ', לוחצת על הכרית כמה שאני יכולה. ברך אחורית רוצה להגיע למטה, ועולה. יורדת, ועולה. יורדת, ועולה. 4, 5, 6, 7, נשארת, מעבירה את הכרית מתחת לברך, ומניחה את הברך. מעבירה משקל קדימה ואחורה. קדימה ואחורה. 3, 4, 5, 6, 7, נשארת, מותחת. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, מרכז. שמה את הידיים על הרגל ומנתקת אני לא רואה את הגוף התחתון שלה. ברך עולה יורדת. 1, 2, אני לא רואה את הגוף התחתון שלה. 3, בסדר, שמעתי. 4, 5, 6, 7, 8. מנתק את עצמי, לוקחת כרית ועולה למעלה. מעולה. לקחתי צד שני, לוחצת על הכרית. ננסה להרחיק את עצמי אחורה, כמה שאני יכולה אולי. רגע, אם להרחיק, בואו נראה אם אתם רואים יותר טוב. חלק מהעניין. אוקיי. פלקס ברגל, הרגל עולה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, נשארת. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, מורידה. רגל אחורה, לוחצת, ברך יורדת ועולה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, נשארת למטה, מניחה
את הכרית שאני אוכל להוריד את הברך. שמה ידיים. משקל שלי קדימה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. נשארת קדימה. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. חוזרת. מנתקת רגל ומחזיקה. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו8. לוקחת את הכרית, עולה למעלה. מעולה. לקחתי את הכרית מאחורה. מותחת ידיים אחורה וחזרה. 2, 3, 4, 5, 6, 7, מותחת. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, מורידה. מעולה. יורדת לשבת, אז אני צריך לכוון. אני ארוץ את המצלמה גם, שאתן מתיישבות. את האלכסון. מחברת ברכיים, פנים ירך. לוקחת את הכרית, מחזיקה בין הברכיים. ידיים או מתחת לברכיים, או ישרות קדימה. חכה רגע שכולם יגיעו ליד. יופי. מושכת ידיים קדימה. גב שלי עגול, יורדת קצת למטה. נשיפה ושאיפה עולה. נשיפה יורדת. שאיפה עולה. נשיפה יורדת. העקבים שלי צמודים, פנים בערך. לוחץ על הכדור, על הכרית, כמה שאפשר. יורדת, נשארת. מרפק ימין רוצה לגעת למטה. ומתיישרת. רק הידיים. מרפק ואישור. נשיפה. שאיפה. רוצה לקשות, רגליים עולות 90 מעלות. וחוזרות לרצפה. שהידיים מתיישרות. מניחה מרפק. וחוזרת, ניתן רק עם רגל אחת גם. ועולה. ועולה. נשארת. אפשר להניח מרפק. עדיין תרגישו בטן. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, עולה. אותו דבר לצד שני. יש לי מרפק. 1 ועולה. נשיפה ושאיפה. 3, 4, 5, 6, 7. נשארת. 2, 3, 4, 5, 6. אמרנו אפשר גם למעלה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו8. חוזרת למרכז. לוקחת את הכרית בין הרגליים, חזדיים שמה, שוכבת למטה. ידיים ארוכות לצד הגוף. פורסת את כל האצבעות על הרצפה. שמה לב לכתפיים, לעמוד השדרה. לוקחת רגע שאיפה, רגליים ברוחבה, אגן. דוחפת את האצבעות ידיים בלי להרים את הגב, עצב הזנב טיפה מתעגל. לוחצת על הכרית עם הברכיים. נותנת לאצבעות שלי לצאת החוצה, צ'רלי צ'פלין. דוחפת האצבעות לתוך הרצפה, מרפקים, כתפיים, שכמות. ומחזיקה את זה. 2, 3, 4, 5, לוחצת פנימה. 7, 8, משחררת. רגליים מגדילות. אוספת עצם הזנב, לא מרימה את הגב, לוחצת את הרגליים לתוך רצפה. מביאה בוהן לבוהן, עקבים החוצה. ברכיים חזקות לכרית, דוחפת ידיים כתפיים, לוחצת הכל למטה ומחזיקה. 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, משחררת. רגליים מגבילות. עצם הזנב מתחיל טיפה לעלות, ומשחררת. נשיפה מגלגלת עד הפופיק. ושאיפה. שוב עצם הזנב, גב עולה. חוליה אחרי חוליה דוחפת את הרצפה וברידג' כמה שיותר גבוה. מחזיקה. מרככת את בטח הזה ויורדת לאט, לאט, לאט. שוב עצם הזנב, גב עולה למעלה, חוליה אחרי חוליה דוחפת, עולה עוד, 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 עוד. לוקחת המון אוויר. מרככת את בטח הזה, מתחילה לרדת למטה, למטה, למטה. שוב עולה חוליה אחרי חוליה. חוצת עם הברכיים על כרית. עוד מכווצת ישבן, ידיים עולות לכיוון התקרה. מי שמושך לי את הידיים, מוציאה אוויר מהבטן, כאילו קערה. ועוד עולה חזרה. נשיפה. ושאיפה. נשיפה. ושאיפה. יורדת צד. ועולה. יורדת. ועולה. ידיים ממשיכות אחורה עד הרצפה, אם אני מגיעה לאיזה קיר, דוחפת את הקיר, עוד עולה עם מעגל, עוד דוחפת מהרצפה, כפות רגליים, גב נמס, יורד לאט, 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 משחררת. שוב מגלגלת, שאיפה, גב עולה, דוחפת עם הידיים, מקבצת ישבן, לוקחת את הידיים חזרה, מוציאה את הכרית, מרימה את הכרית לתקרה. אם אני יכולה גב למעלה, לא יכולה גב למטה. מיישרת, מנתקת את רגל שמאל, מביאה אותה פנימה לכרית, ומניחה. רגל ימין באה פנימה, ומניחה. רגל שמאל פנימה, ומניחה. רגל ימין פנימה, ומניחה. רגל שמאל, ומניחה. רגל ימין, ומניחה. רגל שמאל מיישרת למעלה, יש לי ידיים, רגליים. האגן יורד, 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 ועולה. נשיפה, יורדת, שאיפה עולה. יורדת, ועולה. יורדת, ועולה. יורדת, ועולה. יורדת פלקס חזק, מקרבת, רוצה לקרב את הכרית לתוך הכף רגל שלי, לתוך השוק שלי. מקדימה לוחצת, הכל מחזיקה. 2, דוחפת עוד, רוצה להרים לכיוון הראש. 5, 6, 7, 8, ממשיכות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, נותנת לרגל פלקס, הרגל יורדת למטה. ועולה. יורדת למטה. שימו לב שהכרית, נשיפה יורדת מעל בית החזה ולא מעל הראש. ועולה. יורדת למטה. ועולה. יורדת למטה. ועולה. יורדת למטה. הידיים מותחות אחורה. הרגל מושכת לכיוון השני. לוקחת המון המון אוויר והכל מתקרב בפוינט. והכל יורד. לא יכולה להרים ראש. מרימה את האגן. מי שיכולה מרימה את הראש. נשיפה ושאיפה. נשיפה ושאיפה. מקרבת ומורידה. נשיפה ושאיפה. נשיפה ומושירה את הרגל, שמה את הראש על הכרית. ידיים נפתחות לצד, פלקס. הרגל נפתחת עד הצד עם האגן. האגן נופל פנימה, לוקחת צד כתף. לוקחת יד. היד עולה מעל הראש והכל חוזר וגם הרגל חוזרת. אז היה לנו פלקס חזק, פתיחה של הרגל הצידה. דוחף את האגן, היד באה איתנו ליד השנייה. יד העליונה מעל הראש, הצידה והכל עולה.
עוד פעם אחת. הכל נפתח. הכל נסגר לצד. לוקחת אוויר, פותחת את כל המפרקים חזרה. ועולה עוצרת פה, ידיים חוזרות. הרגל פוינט יורדת למטה. על הרצפה נפתחת, עושה מעגל ועולה. יורדת למטה. נפתחת, שאיפה ועולה. יורדת למטה. נפתחת. יורדת למטה. נפתחת, מחליפה את הכיוון של הסיבוב. הצידה. למטה ומרימה. הצידה. למטה ומרימה. הצידה. למטה נשארת. חוזרת למרכז, מכופפת רגל. מצוין. לוקחת את הכרית החוצה, מרימה אותה למעלה, מהבית החזה. רגל השנייה פלקס חזק. מדביקה את המותנית, לוחצת את הרגל לרצפה. יש לי. מקרבת. מקרבת, רק הרגל מקרבת ונשארת. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, מרחיקה וחוזרת. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. מרחיקה ומקרבת. מרחיקה ומקרבת. מרחיקה ונשארת. מצוין. לוקחת עוד קצת. 2, 3, 4, 5, 6 ידיים למעלה, הרגל נפרד. יש לי עלה, יורדת עם האגן. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, נשארת. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, יורדת. פלקס היה לנו, רגל יורדת והולך. לא, עשינו את זה, אוקיי. יש לי, רגל שלי נפתחת, לוקחת את הכרית אחורה, מותחת את הכל, והראש עולה. מה הוא לא יכול עם הראש? עולה עם האגן. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשארת. לאט לאט לוקחת רגל, משאירה את הכרית מאחורי הראש. ידיים נפתחות, הרגל נפתחת הצידה, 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 הצידה. היד נסגרת, האגן דוחף. יד עליונה מעל הראש מעגל איטית, והרגל חוזרת. ושוב, רגל דוחף את האגן, היד עוברת הצידה, מעל הראש שאיפה, ולמרכז. ושוב, הצידה, יד מעל הראש, והכל נשאר ידיים קרובות כי הרגל עושה מעגל, נפתחת, יורדת ועולה. אם נסרפו זה גם בסדר כוסה מצד שלי. נפתחת, יורדת ועולה. נפתחת, יורדת ועולה, מחליפה כיוון. יורדת, נפתחת ועולה. יורדת, נפתחת ועולה. יורדת, נפתחת ועולה, והרגל ארוכה יורדת למטה, למטה, למטה. מקווה שלא שברתי כלום. מכופפת אותה חזרה, ועולים. משאירה את הכרית מאחורי הראש, תופסת עם הידיים, ברכיים שלי סגורות, או למטה או 90 מעלות. מנתקת, סוגרת מרפקים. רוצה להביא את ברך ימין למרפק ימין. מחברת וחוזרת. בצד שני שאיפה ונשיפה. ברך מרפק וחוזרת. ברך מרפק וחוזרת. ברך מרפק וחוזרת. ברך מרפק וחוזרת. שתי ברכיים למרפק ימין. מקרבת, מקרבת, מקרבת ומרכז. צד שני פנימה, פנימה, שאיפה, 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 שאיפה ומרכז. פנימה, שאיפה, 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 שאיפה ומרכז. שאיפה, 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 שאיפה ומרכז. שאיפה מקרבת, מקרבת, מקרבת ומרכז.
מקרבת, במרכז עוצרת, שומרת על הראש. הרגליים שלי מתיישרות אם אני יכולה, אם לא ניבט עם רגל אחת. קשה לי עם הגב, אותו דבר רגל אחת. יש לי. הצידה, ימין, הרגל יורדת, החיצונית יורדת, עולה חזרה, מרכז, צד שני, אם ניבט רגל אחת, אז אני מחליפה, או אני יכולה 8 ימין, 8 שמאל. צד פותחת, שומרת על הפלקס, ומרכז. צד, פותחת, מרכז. צד, ומרכז. צד, ומרכז. צד, נשיפה ושאיפה. צד, ומרכז. צד, ומרכז. צד, ומרכז. פלקס נשארת אם אני יכולה פה, צריכה להוריד את הראש. טרוסטיק רוצה טיפה, לעלות. תרגישו בטן תחתונה עצם הזנב של פה חודשייתן, הכל פה עובד. שאיפה, נשיפה, קטנים. 6, 7, 8. יכולה להמשיך עם זה, אם קשה לי עם הגב, אם לא יש לי סינגל לג. ומחליפה. ומחליפה. שאיפה, נשיפה. ומחליפה. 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 ומרימה, מכופפת, מורידה. רווח, רגליים רוחב במה שאתם יכולות כמה שיותר גדול. רגליים נופלות ימינה, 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 דוחפת, לוקחת פה אוויר. נשארת פה. חוזרת למרכז, לוקחת ברכיים, שמאלה, שמאלה, שמאלה. נסה לשמור על הכתפיים, חוזרת למרכז. שוב לוקחת ימינה, רגל עליונה באה אלינו, תופסת עם היד התחתונה, מושכת קצת. במרכז, לצד שני, ורגל אלינו. במרכז, חוזרת. לאט לאט מאחד הצדדים, אני מתיישבת. אנחנו נעשה רולינג לקבול, אני לא יכולה, אני נשארת עושה ככה, או ככה, רגל אחת, רגל שנייה. מחבקת, ברכיים, ידיים, גב עגול. נופלת ועולה. רולינג לקבול. נשיפה ושאיפה. לא יכולה, מרימה ראש, קצת בטן, מה שאפשר, עד שכולם מסרימות, זה קצר. נשיפה. שאיפה, עוד אחד. יורדת למטה ומשחררת. מעולה. שוכבת על צד שאתם רואות. תקרית לוקחת בין הרגליים. נשענת. את היד שלי, מישהו מושך אותה. מותחת, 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 מותחת. הרגליים עולות קצת יורדות. עולות קצת ויורדות. שאיפה, נשיפה. עולות יורדות. 4, 5, 6, 7. נשארת. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. לקחתי את הכרית. ליד הרגליים שלי פלקס חזק, ואני הולכת קצת באוויר. ממשיכות. מצוין. ממשיכות. עוד קצת. עוד קצת ועוד סרט. מי שאל, לא לשקט, רק לשקט. אני באה לסדר. רויטל. רגע. מה עשו לי פה? רגע. בואי רגע. רגע, מישהי מדברת בבקשה רגע, זה עושה לנו רעש פה, נעלם לי. רציתי לשים על השטק תוך כדי, שניונת.
חברו בינתיים, תחזירו את הכרית בין הרגליים ולהעלות אותם ולרדת עד שנמצא אותנו חזרה. אני לא יודעת מה זה עשה פה. לא. וואי. פשוט יצא לי החוצה, אני לא יודעת למה. אתם רואות אותי? סבבה, אז אני אמשיך. אני לא רואה כלום, אני לא יודעת למה זה יצא, כאילו לחצתי בשביל השטק וזה לא הלך לי. אז זהו, אז תנסו לשמור על השטק ואז זה יהיה לי קצת יותר קל. הנה פה אולי. הצלחתי, יופי. אוקיי. הכנסנו פנימה את הכרית, הידיים באלכסון ואני מביאה פנימה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, נשארת, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, מורידה. הכרית נשארת אצלך בין הרגליים, יד על הרצפה, הברכיים עולות ויורדות. 1, 2, רצפה, עולה קצת. 3, גם זה קטן. 4, 5, 6, 7, נשארת. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ומורידה. מסתובבת, זה נשאר בין הרגליים לצד השני. פופ רגליים ישרות, יד שלי מותחת והרגליים עולות. רגע, כולם הגיעו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, נשארת. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, מורידה. היה לנו, נעשה קודם את 1000 ושנוציא. 1, 2, 3, 4, כמעט, 6, 7, 8, נשארת. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, יד, הרגליים יורדות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, מחזיקה. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, נוריד. קצת יותר, כי עשיתי ברצף, אז זה בסדר. לאט לאט חוזרת, עולה ושומרת על הכרית בין הרגליים. מניחה את שתי ידיים. אם אני צריכה עוד כרית בברכיים, אז שמים עוד כרית. יש לי קימור, וקיור, וקימור, וקיור. הופכתי כפות רגליים, הברכיים שלי עולות קצת ויורדות. עולות קצת יורדות. מי שיש לה דת כף יד יכולה בינתיים לעשות אחורה חזרה במקום. עולות יורדות, או עלמות. שאיפה, נשיפה, עולות יורדות, עוצרת. מוציאה את הכרית החוצה, רגל אחת מושיטה אחורה, מנתקת בערך, מי שיכולה לתת לגמרי מחזיקה. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, החלפה. ומנתקת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, מוסיפה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, שתי רגליים. דוחפת קצת אחורה, מתיחה. מעבירה משקל קדימה, גם אם אני אעמוד, אותו דבר. ואחורה. מי שיושבת על כיסא, מתיחה הצידה.
וקדימה. ואחורה. וקדימה. מי שעל הידיים, מניחה קצת מותחת. ולאט לאט. עולות לאט לאט לאט. לקחתי כרית איתי, שמתי בין הברכיים, עולה למעלה. מחברת כפות רגליים, ידיים. ידיים או הצידה או קדימה, דוחפת, עקבים עולים, יורדים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, נשארת. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, מורידה. מוציאה את הכרית. מותחת את הידיים. הצידה. מרכז לצד שני. ומרכז לפתוח. שאיפה. מורידה לאט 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 לאט. ועכשיו אני יכולה לדבר איתכם קצת. ופעם